הנה מדיאטיקה. אנחנו לומדים אדמור האמצעי, הנה מה שעצרנו אתמול. רואים את הלוח? כן. קטן אבל רואים, כן. והדוגמה מזה יובן בחוכמה שבתורה שנקרא לימוד חוכמה עצמי, שמשם נמשך המשפט במידות חסד וגבורה בעולמות, כמו שכתוב מלך במשפט. במשפט התורה דווקא, מלך במשפט יעמיד ארץ, במשפט התורה דווקא, וכן השופט כל הארץ, הכל במשפט מידות שבתורה דווקא. אז מה הולך פה? למדנו אתמול שיש את חוכמת התורה ויש את חוכמת שיחה. אז חוכמת שיחה זה מה שזה עשרה מאמרות שנברא העולם, ומאיפה זה בא? זה בא מהחוכמה העצמית של הקדוש ברוך הוא, וכמו שנתנו את הדוגמה במלך בשר ודם, שלמה המלך, שבאו לפניו שתי אנשים, ואמר להביא חרב לחתוך את הילד, כמובן לא התכוון לחתוך את הילד, אז על ידי זה שהוא יראה את החוכמה שלו במשפט, על ידי זה הוא יראה את החוכמה העצמית שלו, שממנה מגיע החוכמה של הממשלה והחוכמה של הלמלוך. עכשיו, אז מהחוכמה העצמית, נמשך המשפט, הנה הסתכלו פה, מהחוכמה העצמית, שזאת היא החוכמה היותר עליונה, ממנה נמשך המשפט, לאיפה נמשך? במידות, חסד וגבורה בעולמות. למה חסד וגבורה? מאוד פשוט. כאשר בן אדם עושה טוב, אז מידה כנגד מידה נותנים לו טוב, ואם זה אדם חלילה עושה עבירות, אז מידה כנגד מידה נותנים לו גבורות. לכן המשפט שנמשך מהחוכמה הילאה, הוא הקובע האם הבן אדם מקבל חסד או גבורה פה בעולמות. אז ממילא אין תלונה על הקדוש ברוך הוא, למה? כי לפי מה שאנחנו עושים, דיברנו מזה אתמול בשיעור בערב, שטרי חובותינו. אם אדם עושה מצוות, אז יש לו שטרות של זכויות, יש לו בונוס. ואם אדם עושה עבירות, אז יש שטרי חובותינו, אבל צריך לדעת שההבדל הוא בין שטרי זכויותינו לשטרי חובותינו, הוא ששטרי זכויותינו הם לנצח, ושטרי חובותינו זה לא לנצח, זה עוד שאדם מת ואז דנים אותו שם למעלה בעולם העליון, או עד שהבן אדם עושה פה תשובה, תשובה שלמה, תשובה וצדקה ותפילה מעבירים את רוע הגזרה, ברגע שהוא עושה פה צדקה, אז הוא מחק במקרה הטוב את העבירות, ובמקרה היותר טוב שזה, מה שהוא מחק זה תשובה מיראה שהזדונות נהפכות לשגגות לבלי כוונה, ואם הוא עשה תשובה מאהבה, אז זה לא רק שאין לו עבירות, אלא העבירות האלה נהפכו למצוות. לדוגמה, מישהו אכל חזיר, חס שלום, כן? ועכשיו תן לו טריליון דולר לאכול חתיכת חזיר, אפילו לא כזית, רק איזה פירור, אז הוא לא יאכל. אז זה תשובה מאהבה, ואז ממילא מה שיש לו שם מלאך למעלה, מלאך רע מאוד, מלאך אכזרי ביותר של עבירה של חזיר, עכשיו המלאך הזה נהפך למלאך טוב. אז יש לו מצווה של חזיר, אז שום צדיק בעולם לא יכול להיות לו מצווה של חזיר, כי אין כזאת מצווה. רק בעל תשובה, רק בעל תשובה. אני לא יכול לראות עכשיו, כשזה במצב כזה, אני לא יכול לראות הודעות. זה מתי שרואים את הלוח, אם מישהו ילמד אותי איך מראים גם את הלוח וגם את ההודעות, אני אשמח מאוד. אבל הודעות כרגע אני לא יכול לראות שזה במצב כזה. רגע, הנה פה יש דרך. איך נשאר שטרי חובות אחרי תשובה? התשובה צריכה להיות לפי תשובת המשקל, התשובה צריכה להיות בדיוק לפי עומק העבירה. כי אם זה עבירה כבדה ביותר, כמו שנתנו דוגמה אתמול אשת איש, או כמו רצח, או כמו עניין של עריות שלא עלינו יש היום, מצוי לצערנו באופן, כל העניינים האלה שזה יערג ובל יעבור, אז התשובה צריכה להיות תשובת המשקל.
וצריך להיות באופן מאוד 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 חזק ומוחלט. כן, אבל אם הוא לעולם לא, מתי אתה יודע אם התשובה שלך התקבלה? מאוד פשוט, ברגע שמגיע לידיו אותה עבירה והוא לא עושה אותה, אז זה נחשב שהוא בעל תשובה גמור, כך כותב הרמב״ם. אז ברור שאדם, דברים שהוא נפל בהם בעבר, עכשיו הוא יהיה זהיר מאוד מאוד שלא ליפול בהם בשום אופן, ולא שייך בכלל שהוא ייפול בהם, אז ודאי שהוא נחשב בעל תשובה. כן, אז כל המשפט זה מלך במשפט יעמיד ארץ. כל העניין שכל מה שקורה פה בעולם הזה, כל המדע של כל הארץ, מלך במשפט יעמיד ארץ. זאת אומרת שהארץ עומדת בזכות המשפט. כי אם היא לא הייתה עומדת בזכות המשפט, אז זה כתוב לא על הקדוש ברוך הוא, כתוב על בני אדם, בשר ודם, שכתוב שאלמלא מוראה של מלכות איש את רעהו חיים בלעו, שאם אחד את השני היו אוכלים חי, כן? אז לכן הנקודה היא שמלך במשפט ימיד הארץ, בזכות זה שהקדוש ברוך הוא עושה דין ומשפט ברשעים, אז הארץ יכולה להתקיים, כי אלמלא זה הכל, הרשעים היו מנצחים בעולם הזה. גם ככה לא כתוב שהם מנצחים, אבל כתוב שהעולם הזה רובו רע, והרשעים גוברים בו. למה? כי הרשעים הם השבט של הקדוש ברוך הוא לנקות את כל מיני הדברים שיש צורך לנקות בהם. כן? שבטך ומשענתך הם הינחמו לי. זאת אומרת, לא רק הנחמות של הקדוש ברוך הוא, אלא גם שבטך, השבט זה, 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 זה שוט, מה שמקבלים ממנו מכות. אז גם שבטך הם הינחמו לי. זאת אומרת שמה שבא עליי גם עניינים של שבט, זאת אומרת של דינים, אז זה גם כן מנחם אותי, כי זה גם כן מנקה אותי. ומעט ניקיון פה למטה, זה חוסך הרבה ניקיון למעלה. כן, אז זה מלך במשפט, אבל באיזה משפט? במשפט התורה, אתם רואים? מלך במשפט יעמיד ארץ, במשפט התורה דווקא. שנייה אחת. וכן השופט כל הארץ במשפט, והשופט כל הארץ לא יעשה משפט, הכל במשפט מידות שבתורה דווקא, כל נשפט על פי התורה, כל מעשה שבן אדם עושה פה, נשפט על פי המידות שבתורה, על פי אם אדם עושה חסד, אז הוא מקבל מידה כנגד מידה חסד, וזה לאו דווקא באותו רגע שהוא עושה, כי זה לא עובד בצורה כזאת, ששמרת שבת, במוצאי שבת יוצא סק משמיים, שנותן לך דינרי זהב, או שהנחת תפילין, אז יוצא סק משמיים, שנותן לך דינרי זהב, ואם מישהו חילל שבת, אז יוצאת יד משמיים, ונותנת סתירה, זה לא עובד ככה, זה עובד בזה שלפעמים אחרי 20-30 שנה, אדם מקבל את החסד שהוא עשה, או לפי החשבונות של הקדוש ברוך הוא, מתי שאם הוא עשה טוב, יקבל טוב, ואם הוא עשה רע, אז יקבל רע. ודווקא ברע זה מאוד לא צמוד, יכול להיות מישהו שעשה רשע גדול, ובינתיים הוא חי תענוגות העולם הזה, עד שיום אחד מגיע החשבון. אבל למה? דווקא בזה אפשר להבין את זה בצורה הכי פשוטה, כיוון שהקדוש ברוך הוא רחום וחנון, אז הוא מחכה שבן אדם יעשה את זה. הוא יכול לחכות לו הרבה שנים שהוא יעשה תשובה. כן, אז והכל הוא במשפט מידות שבתורה דווקא, והוא כל אשר חפץ הוויה על פי התורה עשה בשמיים וארץ, שכבר ברא ועשה בחוכמה. אז כל זה
כל אשר חפץ הוויה, על פי התורה עשה בשמיים וארץ. זאת אומרת שהכל כבר הקדוש ברוך הוא קבע את זה בתוך הבריאה. הוא קבע את זה בתוך הבריאה. זאת אומרת, יש חוקים בתוך הבריאה של משפט. אם אדם עושה מצוות כך וכך, ואם עושה עבירות כך וכך, שכבר ברא ועשה בחוכמה, זאת אומרת, זה כבר נמצא, וכל זה נמצא, איך הוא עשה את זה? בחוכמת התורה. אז יש מדרש שאומר ככה, ששלוש שעות ראשונות, הקדוש ברוך הוא יושב ועוסק בתורה. זריחה עד שלוש שעות זמניות, הקדוש ברוך הוא יושב ועוסק בתורה. וג' שניות, שלוש שעות שניות, שזה פחות או יותר עכשיו סיימנו אותם, אז זה יושב ודן, כל יום זה קורה. וג' שעות שלישיות, יושב וזן, כל יום הוא קובע מחדש כמה בשלוש שעות השלישיות. אז קודם זה עוסק בתורה, כי התורה היא תורת חסד. ואחרי זה הוא יושב ודן, אז הנה אנחנו רואים פה עוסק בתורה, זה חסד. ויושב ודן זה גבורה. ואחרי זה יושב וזן, שזה תפארת רחמים, כמה לתת. וזה קשור, למה זה אחרי היושב ודן? כי אחרי שהוא דן, מה מגיע לבן אדם? אז הוא קובע מה הוא יקבל היום. וכן מה שכתוב אשר ברא אלוקים לעשות, לתקן. אז כל העולם הזה הוא ברא אותנו בשביל אשר ברא אלוקים לעשות, בשביל לתקן. אז זאת אומרת שכל העבודה שלנו פה בעולם הזה היא עבודה בשביל לתקן. באנו לפה על מנת לתקן. היינו במה שכבר ברא אלוקים ונפל בשבירה. אז מה, עצם המילה שבירה כבר ברור שצריך תיקון, כי מה שנשברו הכלים בעולמות התוהו, אז את זה אנחנו צריכים לתקן על ידי עולמות התיקון. אז השבירה, כל דבר שנשבר, צריך תיקון. נשבר לך כיסא, מה אתה עושה? אתה לוקח בורג ומתקן אותו. אז על דרך זה, כל העולם הקדוש ברוך הוא ברא אותו באופן של שבירה. בעולמות התוהו, בכל הרפח ניצוצים שנפלו מעולמות התוהו, ואנחנו צריכים לתקן את זה, את כל השבירה, על זה באנו פה לעולם הזה, לתקן את השבירה, וצריך תיקון, דיינו לעלות לרפח ניצוצים, לברר לעץ הדעת טוב ורע, במה שברא כבר אלוקים בחוכמה, על ידי בירור ותיקון באותה החוכמה שבמעשה בראשית. אז אתם מבינים מה שקורה פה? מה קורה פה? שהקדוש ברוך הוא ברא משהו שבור. אתם מבינים? הקדוש ברוך הוא ברא משהו שבור, וגם אחרי זה היה את העניין של עץ הדעת, על מנת שאנחנו נתקן. אבל באמת, בהתחלה, זה אפילו שהיה העניין הזה של השבירה לפני שהאדם הראשון היה בגן עדן, עולמות התוהו זה לפני שהאדם הראשון היה בגן עדן. אבל ברגע שאדם הראשון, אם הוא לא היה חוטא, אז הכל היה מתוקן בדרך אחרת לגמרי. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו ברוב רחמיו וחסדיו בגן עדן. כל אחד ואחד מאיתנו היה כלול באדם הראשון, ונברנו בגן עדן. ואם לא היה חוטא אחרי, סך הכל חמש שעות חי וכבר חטא. היה מחכה עוד כמה שעות, היה נכנס שבת, הכל היה מתוקן, באופן אחר לגמרי. הכל, עם כל זה שהיה שבירה, בעולמות התוהו הכל היה מתוקן באופן אחר, באופן שהוא לא, אם הוא היה שומר על הציווי שהקדוש ברוך הוא נתן לו, אם הוא היה שומר על הציווי שהקדוש ברוך הוא נתן לו, כן, שואלים פה האם לאדם הראשון הייתה בחירה בכלל. השאלה טובה מאוד וחכמה מאוד, למה? כי התשובה היא הרי לאדם הראשון, לפני שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, אז לא היה לו בחירה בין טוב לרע.
נכון? הרי רק אחרי שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, רק אז נהיה לו בחירה בין טוב ורע. אז איזה בחירה היה לו לפני זה, לפני שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע? אז היה לו בחירה בין אמת ושקר. שהקדוש ברוך הוא אמת, והנחש הוא שקר, והוא היה הרבה יותר ממלאך, הרבה יותר גבוה ממלאך הוא היה. אז הבחירה שהיה לו, הבחירה שהייתה לו היא בין אמת לשקר, וכל העניין של חץ עץ הדעת, כבר דיברנו לפניכם את זה, רק כנראה בשיעור אחר, אז לכן, היות והיה לו את הבחירה בין אמת לשקר, וכל העניין של עץ הדעת, זה לא בגלל שהוא אכל איזה תפוח, זה בכלל לא היה תפוח, היה עוד טענה או ענבים, וכל העניין היה, זה לא בגלל שהוא אכל, כל העניין היה שהוא ראה את הקליפות, ובלי את הרע, ובלי שהקדוש ברוך הוא אמר לו, הוא רצה לתקן את הרע, בלי ציווי של הקדוש ברוך הוא, כאילו הוא רצה בהתנדבות לעשות לקדוש ברוך הוא כביכול טובה, ולתקן את הקליפות, וזה היה הטעות שלו, ואז הוא נפל. ואיפה זה התחיל? הכל בראייה. לכן תבינו עד כמה צריך לשמור את העיניים, גם גברים וגם נשים, לא לראות דברים רעים, כי אם רואים דבר רע, זה היה הנפילה של אדם הראשון, שאחרי זה זה הפיל את כל העולמות. כל העולמות. זה היה אותו עניין, כמו נדב ואביו? כן. לא רק כמו נדב ואביו, זה גם היה אלף אנשים של שלמה, וזה כן. גם היה העניין של יוסף הצדיק עם אשת פוטיפר, והיה כל הדבר, וזה היה העניין של נוח ששתה את היין, נכון. זה הכל אותו דבר כמו חטא עץ הדעת, זה הרצון של הצדיקים לתקן את הקליפות, אבל זה עבודה מאוד מאוד קשה ולא בטוחה, זאת אומרת זה עבודה, כמו שאדם הראשון נפל, גם שלמה המלך לא הצליח, גם נוח לא הצליח, יוסף הצדיק הצליח, אבל עם כל זה היה שם גם כן יפוז רואי ענף, כן? אז זה עבודה שרק צדיקים גמורים, גדולי הדורות יכולים לעשות את הדבר הזה, ולנו זה לא שייך, לנו זה שייך לשמור על העיניים, זה מה שייך לנו. איזה רע הוא רע, הוא רע את הרע של אני עונה פה למי שכתבה פה בצ'אט, איזה רע הוא רע, הוא רע את הרע של הקליפות, והנוכחות של השם ודאי הייתה שווה בעיניו, הוא עשה את זה עבור השם יתברך. השם לא אמר לו לא, השם אמר לו, הוא לא אמר לו, הוא החליט לעשות את זה, הוא החליט לעשות את זה בלי שהשם אמר לו, השם לא אמר לו לא, לא ולא כן, ומאיפה היה לו שכל? אדם הראשון היה לו שכל אלוקי, לא כמו השכל שלנו. אדם הראשון היה לו שכל, זה נלמד בעזרת השם יום אחד במאמרים אחרים של החסידות, שמפה הוא ידע לקרוא שמות. השם אמר לו לא לאכול, ואדם הראשון לא עבר על הציווי של הקדוש ברוך הוא. האור החיים הקדוש כותב, זה שאלות טובות מאוד, אבל לכל הדברים האלה יש תשובות בספרים, והאור החיים הקדוש כותב, שמה היה שם בחטא של עץ הדעת, פשוט חסר נתונים, אז לא יודעים את הדברים, אז הנקודה היא ככה, מה היה בחטא עץ הדעת? אדם הראשון אמר לחווה לא לאכול, ומה עוד לא? מה עוד לא? מה הוא אמר לחווה שאסור עוד לעשות חוץ מלאכול? לגעת, כל הכבוד, יפה מאוד, אסור לגעת. אז זה היה התוספת שלו, הקדוש ברוך הוא לא אמר את זה. כשהיא אמרה את זה לנחש, הוא היה פיקח מכל החיות, אז הנחש דחף אותה על עץ הדעת ואמר, נו, מה קרה? לא קרה כלום. אז אותו דבר תאכלי ולא יקרה כלום. אחרי שהיא אכלה, אז היא לא רצתה, היא ידעה שהיא תמות, הרי ככה הקדוש ברוך הוא אמר, אז מה יקרה? אז הקדוש ברוך הוא יצטרך לברוא חווה חדשה לאדם הראשון, אז כדי שלא יהיה לו, חווה אחרת, מה חווה עשתה? כך כותב אור החיים הקדוש, היא נתנה לו לאכול, סעודת ערב שבת, היא נתנה לו לאכול, ובתוך האוכל שהיא נתנה לו היה פרי של עץ הדעת, ובלי שהוא ידע שזה פרי עץ הדעת, הוא אכל אותו. אז הוא לא עבר על הציווי של הקדוש ברוך הוא, אלא הוא עבר על זה חצי אונס, חצי שוגג. אבל היות והוא אכל, זה פעל עליו. כי השם יתברך אמר, לא,
לא לאכול, וברגע שאוכלים, זה פגע בו. עכשיו, איך הוא רצה לתקן? לא על ידי אכילה, הוא רצה לתקן על ידי ייחודים עליונים של עניינים של קבלה, וכולנו, כשיבוא משיח, אז כולנו נעשה את הייחודים האלה שהוא עשה, הרי כל העניין שעד שיבוא משיח זה על מנת שנחזור למצב שהיה האדם הראשון. טוב. בגלל זה אומרים שנשים נופלות במגע וגברים בראייה. זה גם נכון, אבל שלא יהיה טעות, גם אישה צריכה להיזהר מראייה. שלא יהיה טעות, אסור לאישה להסתכל בדבר רע. כן, נגיד היום יש כל מיני פלאפונים, ואפשר לראות שם כל מיני זימות ותואבות, אז גם אישה צריכה מאוד מאוד להיזהר, לא להיכנס למה שאסור. בסדר? אז מה יוצא? יוצא שהקדוש ברוך הוא ברא שבירה. הקדוש ברוך הוא ברא שבירה, ואנחנו צריכים לתקן את השבירה הזאת. אשר ברא אלוהים לעשות, לתקן. הנה, תסתכלו. אשר ברא אלוקים לעשות, לתקן. מה זה? היינו במה שכבר ברא אלוקים ונפל בשבירה, אז הקדוש ברוך הוא ברא שבירה, וצריך תיקון. מי זה הצריך תיקון הזה? העולם. ומי המתקן שלו? אני ואתה. בטח, גם בראייה זה פגם עצום ונורא. כי ראייה, גדולי ישראל, החכמים נקראים עיני העדה. והעיניים בקבלה זה שייך לחוכמה. השמיעה, ראו בן. ושמיעה שמעון שייך לבינה, שמיעה, שמע ישראל, שמע אבן. איזה שם נפילה? לא הבנתי את השאלה, מה השאלה פה? מה פירוש יש לה שם נפילה? 14.2. מה פירוש השם נפל? השם לא נפל לשום מקום, השם ברא את המציאות ככה. מה נפל בשבירה? הרי פח את מסתכלת פה ונפל בשבירה? מה שנפל בשבירה, הנה כתוב לך פה. צריך תיקון, דיינו להעלות הרפח. זה, רפח ניצוצים, זה שנפל בשבירה. הנפח ניצוצים שנפלו בעולם התוהו, הם נפלו בשבירה. לא שאלוקים נפל, זה לא כתוב פה ככה, אלוקים נפל. במה שכבר ברא אלוקים, נקודה, ונפל בשבירה. הבנו? אין דבר כזה שהשם נפל. השם הוא תכלית השלמות. מה שנפל זה רפח ניצוצים. כשקוראים צריך לדעת את הדרך הנכונה לקרוא. היינו במה שכבר ברא אלוקים נקודה, ונפל בשבירה, מה נפל הרפח ניצוצים. השם הוא תכלית השלמות, אין שלמות יותר גדולה מהשם יתברך. זה שלמות מושלמת שאין אחריה כלום. זה לא חוסר שלמות, זה בריאה. אם אני, שנייה, אני יוצא מזה. אם אני בורא את הכלי הזה, לא בורא, אם אני יוצר את הכלי הזה, או את הכלי הזה, אני בורא את הכלי הזה. ואחרי זה, אני שברתי אותו. אז זה קשור שמשהו קרה לי? אין שום קשר בין הכלי, נכון שיש פה את הכוח של המעשה שבניתי אותו, אבל זה לא שייך אליי כלום. ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולמות. אז זה לא פועל בשם יתברך. איך נפל הרפח ניצוצים? זה כמה עשרות ספרי קבלה להסביר את זה, אבל בקיצור הכי נמרץ, על רגל אחת, זה היה עולם התוהו, בעולם התוהו היה חסד והיה גבורה, הם לא נכללו אחד בשני, כמו בעולם התיקון, שגבורה כלול בחסד וחסד לא בגבורה, ועל זה הדרך. אז כל אחד היה בפני עצמו,
קיבלו אורות גדולים מדי, לא יכלו לעמוד, לא היו כלים בשביל זה. מה הדוגמה לזה? אני אתן לך דוגמה מאוד פשוטה. יש לך כוס. ועכשיו, לי יש אותו מכבי אש, ואת באה אליי עם כוס זכוכית כדי שאני אתן לך לשתות מים. אם אני אפתח את הצינור של המכבי אש לתוך הכוס, היא תתנפץ. למה? כי זה עוד 6 אטמוספרות יש שם. זה עוצמה עצומה של מים על כוס זכוכית. מה צריך לעשות? להקטין את זה עם צינור יותר קטן, צינור יותר קטן, צינור יותר קטן, צינור יותר קטן, בסוף ברז. ואז פותחים ויוצא בדיוק לכוס. או לחזק את הכלי. או לחזק את הכלי, נכון, אבל לא, את יודעת איזה חוזק צריך להיות, צריך להיות כן. ממתכת, כדי ש... כן. שלא יישבר מהעוצמה של ה... של המים, כן. אז הנקודה היא, אנחנו ממשיכים. אז הנקודה היא, כל העניין הזה, הרפח ניצוצים, ואחרי זה עוד דבר היה, עץ הדעת, כי הרפח ניצוצים זה היה לפני עץ הדעת, ואחרי זה הצטרף, אז היה, בהתחלה היה רק רפח ניצוצים לברר, לברר, הנה, כתוב לכם פה, ואחרי זה היה עץ הדעת לברר, טוב ורע, אז עכשיו יש לנו עץ הדעת, טוב ורע לברר, ורפח ניצוצים. אז זאת אומרת, מה שהיה לפני אדם הראשון, ומה שהיה בחטא אדם הראשון. וכל זה, במה שכבר ברא אלוקים, הנה השאלה שלך. זה כבר ברא אלוקים את כל זה, ואחרי זה היה נפילה. בסדר? מובן? שבמה שברא אלוקים בחוכמה על ידי בירור ותיקון באותה החוכמה שבמעשה בראשית. אז עכשיו מה קורה פה? את החוכמה שנמצאת במעשה בראשית, במה שברא אלוקים, צריך לברר עם החוכמה יותר עליונה ממנה, וזה התורה, והנה, כפתור בפרח, אחד ועוד אחד, שווה שתיים, מסתדר לנו. עוד הפעם, מסביר את זה עוד הפעם. איפה העץ הדעת ואיפה הרפח ניצוצים? זה החוכמה שבמעשה בראשית, נכון? אבל להיות והיה שבירה, ויש עניין של לתקן את הרפח ניצוצים, ולברר את העץ הדעת, אז עכשיו צריך להביא עוד חוכמה, יותר גבוהה ממנו, שתברר ותתקן מי זה, זה החוכמה, שירור בתיקון, שזה חוכמת התורה, אז הנה, כפתור בפרח יסתדר לנו, וזהו כמשל החוכמה שמזכיר על דבר מה לתקן, אם נשבר לך איזה משהו, אז יש לך דבק מהיר, אז אתה עם החוכמה שלך לוקח את הדבק מהיר ומתקן את זה, רק שפה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם שבור, על מנת שאנחנו לעשות, אשר ברא אלוהים לעשות, לתקן, שאנחנו צריכים, לתקן את זה שהוא ברא עולם שבור. הבנו? הרב ירון, איפה נכנסת לילית פה? לא. א', לא להגיד את השם הזה לעולם, ומותר לך להגיד פלונית ולא את השם שלה, כי לא את השם שהיא כאילו אשתו של השטן, היא אשתו של הסמך מם. אז אסור להגיד אותו, כי מלאכים, אם אומרים את השם שלהם, הם שומעים את זה. יכולים לבוא, אז לא מזכירים את השם שלה. עכשיו, הפלונית, זה הייתה, הוא ב-130 שנה, ב-130 שנה שהוא עשה תשובה וישב בנהר הגיחון במים עד הצוואר, אז היה עניין של זרע לבטלה, וזה היה עם הפלונית. וזה נקרא חווה שנייה. הרב ירון, כן. אתה אמרת שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם שבור, או אני הבנתי? הקדוש ברוך הוא ברא אותו באופן שצריך תיקון. הוא ברא ש... אוקיי, אבל מי ששבר את העולם זה אחרת אדם הראשון. לא, השבירה הייתה, לפני זה מה שהסברתי, שהשבירה הייתה בעולמות התאו, עוד לא היה אדם בכלל בעולם, עוד לא היה עולם בכלל, היה רק בעולמות התאו. אז מה המטרה לבנות עולם שבור? כדי שנתקן, שנקבל שכר על זה. איפה נוצר הרע? בעולמות התוהו, בשבירה, נכון. הנפילה של עולמות התוהו, נכון.
שנפלו רפח ניצוצים לקליפות. טוב, אז למה צריך רע? בשביל שיהיה אדם שיתקן אותו ויהפוך אותו לטוב. כל זה בדיוק שם, זה השבירה שיש רע. מה זה השבירה הזאת? השבירה הזאת זה שהיה הכל טוב, עכשיו יש רע, בשביל שאנחנו נעבוד את השם יתברך, שאנחנו נעבוד את השם יתברך, ואז אנחנו, הנה, אשר ברא אלוקים לעשות, לתקן. אתם רואים? לעשות זה לתקן. כן. כל הבריאה הזאת היא בשביל שאנחנו נתקן. יש כאלה שלא כל כך מבינים את זה, ואז לא עלינו, מקלקלים עוד יותר. לא, עכשיו אני התבלבלתי. מה? כי פשוט, אני ידעתי שהשבירה הייתה, חשבתי שאני יודעת, שהשבירה הייתה בחטא אדם הראשון. עוד שבירה, זה שבירה נוספת. אז פה כן יש, אבל לבנות עולם, לברוא עולם, ליצור עולם, שבור, כדי ש... לא... נכון, קשה להבין את הקדוש ברוך הוא, זה אבא של... מה נברא בשבירה? אין עדיין בן אדם בעולם, אין בן אדם. מה נברא בשבירה? הרוע? הרע, הרע, אז בשביל מי הרע אם אין בן אדם? למה לברור רע? שנתגבר עליו, ואז יהיה, נעשה לקדוש ברוך הוא תענוג בעולם הזה, ועל ידי תקפיה, ואחרי זה ייתן לנו שכר גן עדן, ועוד יותר גבוה, העולם הבא ותחיית המתים. כל התכלית הוא להתגבר על הרע, כל העבודה שלנו זה התקפיה. והתהפכה, כן. אוקיי. עכשיו לשאלות ששאלו אותי בצ'אט. אז ברגע שיש רע, אז יש בחירה, נכון? כי אם זה רק טוב, אז יש בחירה בין טוב לטוב, לא? ברגע שיש רע, יש בחירה בין טוב ורע. ברגע שיש בחירה, יש שכר ועונש. בין טוב ורע, אז יש שכר ועונש. אז ברור שמי שבוחר בטוב, יש שכר. ומי שאחד שלא בוחר ברע, אז יש עונש. עכשיו, לגבי שלמות, יש שלמות בעולם הזה. מה השלמות? יש שלמות של צדיקים, שזה שלמות שלא ביחס אלינו, ויש שלמות שלנו. מה זה השלמות שלנו? שאפילו שאנחנו אנשים קטנים מאוד מאוד, השלמות שלנו זה שאנחנו מקיימים מה שהקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו. אף אחד לא ביקש ממני להיות משה רבנו. משה רב זו שאמר, אני לא מפחד שישאלו אותי למה לא היית משה רבנו, אבל אני כן מפחד שישאלו אותי למה לא היית רב זושה. אז כל אחד מאיתנו, אם הוא מלא את התפקיד שבשבילו עליו הוא בא, אז הוא בשלמות. אז יש שלמות. מה הבעיה שלנו? הבעיה שלנו שאנחנו הולכים בין הקווים. אנחנו הולכים בין הקו של תורה ומצוות ועבודת השם, לבין הקו של קצת תענוגות העולם הזה גם כן. קצת טוב ליהנות גם כן מהעולם הזה. אבל זה, וזה גם כן נעשה בבחירה שלנו. זה הכל נעשה בבחירה שלנו. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו על מנת לעבוד את עבודת ההתקפיה פה בעולם הזה. מי שלא מבין את זה לא מבין כלום. הוא בכלל לא מבין מה הוא מחפש פה בעולם. מי שלא מבין את זה, לא מבין כלום. כל העבודה זה עבודת ההתקפיה. יש אנשים שכלל לא שמעו את המושג הזה, התקפיה. וזה גם בבחירה. כי יש כל כך הרבה אפשרויות היום ללמוד עד בלי די. יש מיליוני שיעורים שניתן לשמוע אותם, ו... אדם מעדיף כל מיני שטויות והבלים לראות באותו זמן שיכול להתקדש ולהשתלם, להיות מושלם. בסדר, יש הבדל חדש בין כלי חדש לכלי מתוקן, אבל הכלי המתוקן הוא קרוי על שמך, מה שאין כן הכלי שקנית בבית חרושת. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן כזה שזה ייקרא על שמך התיקון. אם תיקנת, זה נקרא על שמך.
בסדר, אז הסברנו שהקדוש ברוך הוא לא ברא עולם שלם, הקדוש ברוך הוא ברא עולם שבור, על מנת שנתקן. מה את רוצה להגיד? שהקדוש ברוך הוא היה צריך להשאיר את זה בלי שום דבר, אז היינו כולנו הקדוש ברוך הוא, ואז לא היה צער, ולא היה אושוויץ, ולא היה אינקוויזיציה, כולנו היינו הקדוש ברוך הוא, אבל זה לא מה שהוא רצה. זה לא מה שהוא רצה, נכון? אבל אנחנו, בלעדיו אנחנו לא יכולים כלום. יפה, אז זה הוא גם רוצה שנדע. כן, השם רוצה שנגיע לשלמות, על ידי תיקון בדיוק, על ידי עשייה, בדיוק. אם הוא לא היה בורא תרע, אז הכל היה הקדוש ברוך הוא, ולא היינו נבראים, ולא היה עולם, ולא היה שכר, ולא היה גן עדן, ולא היה תחיית המתים, ולא היה משה רבנו, ולא היה הרבה, לא היה כלום, הכל היה הקדוש ברוך הוא. גם ככה הכל הוא. גם ככה הכל הוא, רק שיש לנו דעת תחתון, שיש לנו אפשרות לבניין. השלמות כן נוצרת משברים, כי העבודה היא לעשות, לעבוד. אם זה כלי שלם, אז הכי שלם זה הקדוש ברוך הוא, אז אין צורך בעולמות בכלל. אז הקדוש ברוך הוא רוצה את העבודה שלנו פה בעולם. הוא רוצה אותנו כשותפים. כאילו, בסדר. כאילו לשתי... הייתי רוצה להיות שותפה שלנו. הכל זה, אבל בכל אופן הוא עושה את זה בצורה כזאת שנדמה לנו שאנחנו עושים. אכן כן. טוב, בסדר. אז לכן אדם צריך לעבוד על עצמו, ואין דרך אחרת לעבוד על עצמך חוץ מתורה ומצוות ומידות טובות. הקדוש ברוך הוא ברא אותי כעסן, בשביל מה? כדי שאני לא יכעס. הקדוש ברוך הוא ברא אותי גאוותן, למה? כדי שאני לא אתגאה. זאת היא העבודה, זה הכל התקפיה. תכניס את כל מה שלקחנו, תסחוט את זה, תגיע למילה אחת, התקפיה. אז מי שעובד ועושה התקפיה, זה עובד את השם יתברך, ומי שכל מילה שאומרים לו מקפיץ אותו כמו איזה טיל, אז הוא עוד לא התחיל לעבוד. הוא עוד לא התחיל לעבוד בכלל. זה הכל עניין של התקפיה. כל העולם הזה זה התקפיה. ועל ידי זה שעושים התקפיה, יש נחת רוח לקדוש ברוך הוא. עושים לקדוש ברוך הוא תענוג. יפה, אז אנחנו חוזרים לאיפה שהיינו. טוב. שומעים אותי? כן. לפני ההתקפיה אני חושבת שצריך קודם כל מודעות עצמית, כי רק כשבן אדם לא יודע מי הוא ומה הוא, אז איך הוא יעשה התקפיה? איך הוא יגלה שהוא גאוותן? איך הוא יגלה כל מיני דברים עליו? גם מי שלא לומד חסידות, אם הוא גאוותן הוא יודע שהוא גאוותן. וגם מי שלא לומד חסידות והוא קמצן, אז הוא יודע שהוא קמצן. וגם מי שלא לומד חסידות והוא כעסן, הוא יודע שהוא כעסן. למה שאמרת זה ודאי נכון. למי זה נכון? למי שרוצה לעבוד על עצמו, אבל מי שלא רוצה לעבוד על עצמו, אז לא צריך שום מודעות. הוא נותן לך מידות הבהמיות, המידות החייתיות שלו להשתלט עליו. מישהו אמר לו משהו, הוא בולע אותו. הוא נושך אותו, כן? אבל מי שרוצה לעבוד על עצמו, אז ודאי צריך מודעות עצמית. על מי שלא רוצה לעבוד על עצמו, לא אכפת לו בכלל ממודעות עצמית. בסדר? וצריך תיקון דיינו לעלות רפח ניצוצים, חולי לברר לעץ הדעת טוב ורע, במה שכבר ברא אלוקים, אז ברא את זה כבר, עכשיו צריך לתקן. עכשיו, בחוכמה על ידי בירור ותיקון, באותה חוכמה שבמעשה בראשית, אז החוכמה שבמעשה בראשית, ככה הקדוש ברוך הוא ברא את זה, שהיה שבירה והיה עץ הדעת, עכשיו אנחנו עם החוכמה האלוקית צריכים, החוכמה האלוהית צריכים לברר מי זה החוכמה האלוהית, מאוד פשוט, תורה ומצוות, לשמור את ההלכה, ולעשות תורה ומצוות כמו שהשם יתברך רוצה, ואז ממילא מבררים את החוכמה, שבמעשה בראשית, וזהו כמשל החוכמה שמשכיל על דבר מה לתקן בזה,
ניכר כוח לימודו וחוכמה לעצמו, אבל פה בעולם הזה יש הרבה דברים שכדי לתקן אותם צריכים ללמוד הרבה תורה. אז לפעמים שאנחנו עוד לא למדנו מספיק תורה, אז מה צריך לעשות? צריך לעשות רב, עשה לך רב והסתלק מן הספק, ואז הרב מורה לנו את הדרך שאותה נעשה, וזהו הנקרא עמל תורה. זאת אומרת, צריך עמל תורה כדי לדעת איך לעבור את העולם הזה, איך ללכת בין המוקשים של העולם הזה, ובינתיים, עד שאנחנו עמלים על התורה, אז צריך לעשות לנו רב, שהרב יורה לנו את הדרך שהוא כבר עמל. יפה. שאלות או שמתקדמים לפרק הבא? אני אוציא את זה רגע. שאלות? שאנחנו קיבלנו מהקדוש ברוך הוא מפה של שדה, איפה יש שדה מוקשים. נכון. כדי שלא נפול לתום. יש רעש, לא שומעים כלום. אני אומרת שזה כמו השדה מוקשים שלך, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה לראות איפה יש מוקשים ולא ליפול לתהום. בול, בול, בול פגיעה. נכון, נכון מאוד. נכון מאוד. לנקות, לנקות. טוב, אז להתקדם לפרק הבא. טוב. ונמצא, קודם נקריא ואחר כך נסביר. ונמצא שעמל תורה מלובש. רק שנייה בבקשה. הלו. הלו, שלום וברכה. אתה יכול להתקשר אליי אחרי 1:30, אני באמצע שיעור? אני אשמח, אין בעיה. טוב. ונמצא שעמל תורה מלובש בעמל שיחה, דמעשה בראשית לברר ולתקן, כמו שכתוב, לעשות ולתקן, כנל. וזהו יוצר ערים, חוכמה ובינה, ובורא רוח, בחינת המידות, והכל בחוכמה ומידה, ומידות שבתורה, ומגיד לעמל, לאדם שלעמל יולד בעמל תורה, שמלובש בעמל שיחה, וזהו מסיחו. וכל זה יובן מה שכתוב, אינני יודע אם לעמל תורה או לעמל שיחה, זה שניהם אמת, דאדם דאצילות הוא שמה, דחוכמה, שיולד לעמל מלאכה, הן מעשה בראשית, שבחוכמה עשה הכל, נקרא עמל שיחה. ואומנם, הרי עמל, לעשות לתקן העמל, זה היינו עמל תורה ודל. ומתי יובן ההפרש בין חוכמה שבמעשה בראשית, לחוכמה שבתורה לברר ברורים די רפה חולה, דהנה לכאורה אין זה מובן כלל, דחוכמה שבתורה שקדמה לעולם, כמו שכתוב ויהי אצלו אמון, דבואר למעלה שנבדל בערך גם להיות מקור לבחינת השתלשלות העולמות בחוכמה עשית, לבחינת חוכמה זו גם מקור שושב החוכמה בראש, אין זה רק מה ששייך לבריאת העולמות בלבד כנל. ואיך אמר שבחוכמה שבתורה התברר והפך הוא לבלו, הברורים הם בעולמות דביה בנוגע שכבר נתבע מעין ליש, מבחינת חוכמת התא דמעשה בראשית חולה. העניין הוא לפי שיש הפרש גדול בין חוכמת התא דמעשה בראשית לחוכמה שבתורה שנקרא עמל תורה, והוא כנל בפירוש לעשות לתקן. להיות שכל עיקר התורה הוא רק להבדיל בין תמי לתאור חולה בשסה לא תעשה, ולהפך חשוך לנאור החולה, והוא בירור הרד הקליפת נוגה שנפל בשבירת הכלים למטה, ביותר צריכים תיקון לעלותם, ועיקר עלייתם היינו על ידי בירור הרע בשסה לא תעשה, מעשה הטוב ברמח מצוות עשה, שאין הכל בצומח וחי וכולי, שנתגשם בקליפת נוגה ובירור זה הכל בחוכמה דווקא שהוא שמה, שמברר לבין חולה כידוע. ואומנם הכוח ועוז לזה שם עד לתורה נגלית לנו במצוות, לברר לעץ הדת ולתקנו חולה. זהו הכל מכוח
עליון דחוכמה אלא עד תורה דורייתא נפקת משם, כמו שכתוב תנו עוז לאלוקים ואין עוז אל התורה, כמו שכתוב הוויה עוז לעמו ייתן חולה, וכתיב חגרה בעוז מותניה כידוע, והיינו עוז דתורה שלמעלה שמתאחדת בעצמות חוכמתו ממש, וכמו שכתוב והיא אצלו ממש, ועל דרך הנעל במשל גזרות המלך שהחוכמה שבציווי זה נלקחה מעצמות חוכמתו, והיינו עצמות חוכמתו שבתורה היא ראשית חוכמתו לעצמו חולה. פירוש הורייתא מחוכמה אלאה זו נפקה ויצאת לחוץ דווקא היינו שחוכמה אלאה דתורה, של מעלה יצא למטה, חומת התא דתורה נגלית לנו, שממנו בא כוח בו זה תקן להצדת חולה, והיינו לברך חוכמת התא שמעשה בראשית, שמלובשת בהצדת טוב ורע, חולה וכנל. בפירוש לעשות תקן חולה, כמשל מי שחוכמתו עמדה לו לתקן טעות וקושיה חולה. כנל שבזה דווקא ניכר עוז וכוח חוכמתו, חוכמתו לימודו לעצמו ודל. והן הן ההלכות של תורה שבעל פה דווקא ששרשן בחוכמה אלאה שבתורה שלמעלה, ויצאו למטה חוכמת התא דמעשה בראשית לברר ולהפוך חולה ודל, שנקרא עמל תורה כנל אופי, ופירוש תורה עצמה היינו בחוכמה אלאה שבעצמו, ועמל תורה היינו מה שבא כוח ועוד בחוכמה שבתורה שבעל פה לברר ולתקן חולה. ונעוץ תחילתם בסופן דווקא של הזה כל עיקר חוכמה אלאה דתורה של מעלה, שירדה למטה חוכמת התא דתורה נגלית לנו חולה. וזה שכתוב ויהיה אצלו אמון, אומנה, ומי שתורתו אומנותו חולה. אף על פי שקדמה לעולם היא הנותנת כוח ועוז, כשבא בהתלשפשות בחוכמת התא דתורה לברר עץ הדעת, והכל אחד ממש, ולא כדי לאל, שגם בחוכמה אלא בחוכמת התא דתורה יש רקיע מפסיק חולה, דהן שייך רקיע להבדיל רק בחוכמה אלא בחוכמת התאה, ומעשה בראשית מטעם הנעל, אבל מי שמתחכם לתקן דבר אף על פי שמשפיל את עצמו ביותר, אבל אין זה שפלות וירידה כלל, אלא עד רבה, זהו עיקר כוח חוכמתו שבעצם שבא לידי גילוי בתוקפו יותר, מי שיתחכה במושכלות עמוקות לעצמו כעניין, החוכמה תחיה בעליה כנל ודי למבין, וזהו הטעם דמי שתורתו אומנותו פטור מן התפילה, דתפילה בחינת העלאה, לגרום המשכות, זהו רק בחינת המשכת חוכמה אלא בחוכמת התא, לפי אופן העלאה בלבד. תלמיד המחכים את רבו בשאלותיו, ולפי אופן השאלה כך התחכם להשיבו חולה. אבל בחינת התיקון דשמה לברר בען מלמעלה למטה, בלי לעלות מען מזה הרבה, שהוא מתקן לפני עצם, לפי עצם כוח חוכמתו ממש, כמו שהוא ודי למבין. טוב, בואו נתקדם. אז... פרק ט' נמצא שעמל תורה מלובש בעמל שיחה דמעשה בראשית לברר ולתקן, כמו שכתוב לעשות ולתקן. על זה די הסברנו בפרק ח' שעמל שיחה מי זה? זה עשרה מאמרות שבהם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. איך מתקנים את הדברים שיש בעשרה מאמרות? הרי הקדוש ברוך הוא ברא את הרע בשבירת הכלים, שזה לפני בריאת העולם, בעולמות התוהו. איך מתקנים? על ידי עמל תורה. ועמל תורה זה, הנה, שעמל תורה מלובש בעמל שיחה. עמל שיחה זה בריאת העולם. ברוך שאמר והיה העולם. עכשיו, איך מתקנים? אז על ידי זה יש את הספירות ואת הכוח שלנו, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את כל העשר ספירות בכוחות הנפש שלנו אלוקית לתקן. אז זה מה שכתוב במעשה בראשית, זהו יוצר ערים. מי זה הערים האלה, מי הכוונה בזה? זה חוכמה ובינה. אשא עיניי אל הערים. כן? אשא עיניי אל הערים, יוצר ערים, זה החוכמה ובינה. ובורא רוח, מי זה בורא רוח? זה עמידות. מי זה עמידות? זה חסד גבורה תפארת נצח עוד. יסוד, והכל בחוכמה ובינה ומידות שבתורה,
אז הכל מתוקן על ידי זה שאנחנו צריכים מוח שליט על הלב, שזה התקפיה, והכל על ידי לימוד התורה ומידות שבתורה, הוא מגיד לאדם שאמר, נולד בעמל תורה, מה אתה נולדת בשבילו לעולם הזה? בשביל עמל תורה. ומה זה עושה העמל תורה? מלובש בעמל שיחה, זאת אומרת, וזהו מה שיחו, שמגידים לאדם למעלה בשמיים, מה שיחו. כן, אחרי ארכות ימים שנים, אפילו שיחה קלה שבין איש לאשתו, אומרים לו בשמיים. אז מלובש בעמל שיחה, שעל ידי עמל תורה, מתקנים את העמל שיחה, שזה בריאת העולם, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם לא מושלם, והדוגמה הכי טובה לזה, נתנו את זה כבר בשיעור הקודם, זה ברית מילה, שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם עם אורלה, ואנחנו צריכים להסיר את האורלה. אז יוצא שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם לא שלם, הנה אילן הדוגמה למה ששאלת, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם לא שלם, למשל אם, רק שנייה, טוב, בכל זה יובן מה שכתוב, אינני יודע אם לעמל תורה, ושניהם אמת, אתם שומעות אותי עכשיו? כי היה הפסקה. כן. ושניהם אמת, אדם דאצילות הוא שמה, אז מי זה השם שמתקן? מי זה עולם התיקון? זה אדם דאצילות הוא שמה, זה עולם התיקון, שמה, יוד קי וו קי, זה יוד, כותבים יוד וו דלת, היי, היי א', אחרי זה וו, וו א' וו, אחרי זה ה' א', וזה נותן את השמה, שזה גימטריה אדם, אדם, הצילות, כן? דחוכמה שיולד לעמל מלאכה, שאין מעשה בראשית שבחוכמה עשה הכל, נקרא עמל שיחה, זה כבר הוא הסביר לנו, אז על ידי עמל תורה, על ידי עמל תורה, אנחנו מתקלים את העמל שיחה של הששת ימי בראשית. אמנם הרי אמר לעשות לתקל העמל שהוא עמל תורה ודי למבין. אז טוב, אז זה כבר ברור לנו, שאיך מתקנים את העולם, איך מתקנים את העולם על ידי עמל תורה. יש לי שאלה. כן. העולמות לפני השבירה גם היו, נבראו בשיחה? צריך לחשוב על זה, זו שאלה כבדה. צריך לחשוב על זה. לא יודע כרגע. צריך לחשוב על זה. צריך לראות אולי איפה זה כתוב. וואו, שאלה טובה. אבל לכאורה לא. למה לא? כי כתוב שזה יצא מפנימיות אק. אז זה היה... אדם קרוב. זה היה מהמוכין שלו, זה לא... לא, לא, זה לא היה בעמל שיחה. בגלל זה נחשבים יותר גבוהים, התוהו. כן. זה לא היה בעמל שיחה. כן. ומעתה יובן ההפרש... ומעתה יובן ההפרש בין חוכמה שבמעשה בראשית לחוכמה שבתורה, לברר בירורים דרפח. דרפח ניצוצים שעלינו לתקן אותם. דהנה לכאורה, אין זה מובן כלל דחוכמה שבתורה שקדמה לעולם. כמו שכתוב, יהיה אצלו אמון. אמון זה מלשון אומן, שאיך מתקנים את ה... אם מישהו, הנה, אתמול נשברה לי שן, אז לאיזה אומן הלכתי? לרופא שיניים. עכשיו... טוב, אבל יכול להיות שהיא נשברה, כי לפני זה הוא תיקן לי חור, ואז השאיר דופן, זה צריך להיות אומן, כן? אז הנקודה היא שאתה הולך לאומן, אם חור בשן, אתה הולך לרופא שיניים, ואם משהו באוטו, אתה הולך למכונאי, ועל זה הדרך, כן? אז יהיה אצלו אמון שהתורה היא האומן שמתקן את העולם הזה.
למבואר למעלה, שנבדל בערך גם להיות מקור לבחינת השתלשלות העולמות, שזה יותר גבוה התורה, כמו שהיא יצאה, כמו שהיא חוכמתו התברך, אז זה למעלה אפילו מהיות מקור להשתלשלות העולמות. ובחוכמה הסיטרה, לבחינת חוכמה זו, גם מקור שלושה בחוכמה בראש, אין זה רק משך לבריאת העולמות בלבד. אז החוכמה הזאת, אז איזה חוכמה הזאת? זה חוכמת התאה. והתורה היא חוכמה עילה, לכן היא יכולה לתקן. לכן היא יכולה לתקן. ואיך אמר שבחוכמה התורה התברר ורפח, אז איך הוא אומר שבחוכמה שבתורה זה מה שמברר את הרפח? רפח ניצוצים. ולא הבירורים הם בעולמות דביה בנוגה, שכבר נתאבה מאין ליש, מבחינת חוכמת התאה, זה מעשה בראשית. אז איך התורה מתקנת את מה שכבר נתאבה? העניין הוא לפי שיש הפרש גדול בין חוכמת התאה, זה מעשה בראשית, לחוכמה שבתורה שנקרא עמל תורה, והוא קנן בפירוש לעשות לתקן חולי. להיות שכל עיקר התורה הוא רק להבדיל בין תמה ותאור, תמה ותאור, מותר ואסור, אז זה העניין של בירור, כן? כי אם יש לפנינו משהו, זה תמה או תאור? זה כשר או לא כשר? שתי חתיכות בשר, נראות אותו דבר בדיוק. יכול להיות שאחת היא כשרה, ואחת היא לא כשרה, ויכול להיות אסור ומותר. שני תפוחים נראים בדיוק אותו דבר. אחד הוא אורלה, ואחד הוא בסדר, הוא כשר, הוא לא אורלה. כן? אז איך מבררים? אז הנה הסוד. בשסה לא תעשה, להתאפך חשוך לנאורה. על ידי שמירה של הלא תעשה, אז אנחנו מתרחקים מן הרע. כי כל הרע הוא נתפס בלא תעשה. אז אם אחד אסור לאכול אורלה, אז אם הוא שומר על לא לאכול אורלה, אז הוא מתרחק מהרע. והוא בירור הרע, דקליפת נוגה שנפל בשבירת הכלים למטה ביותר, שצריכים תיקון לעלותם, ועיקר עלייתם על ידי בירור הרע בשסה לא תעשה. איך מבררים את הרע? על ידי ששומרים על שס המצוות לא תעשה, ועושים את הרמח מצוות עשה, אבל בדורנו אין לנו רמח מצוות עשה. כמה יש לנו מצוות עשה בדורנו? פז. מצוות, 87, קטם פז לראשך, כשאין בית המקדש, יש לנו סך הכל 87 מצוות עשה, וגם בשסה לא תעשה לנו את כולם, כי יש מלא לא תעשה ששייכים לבית המקדש, ולא שייך בכלל לעשות אותם בימינו, אז, אבל בכל אופן, איך החוכמה של התורה מבררת את החוכמה של המעשה בראשית, שזה עמל שיחה, על החוכמת, איך חוכמה הילאה מבררת את החוכמת התאה, על ידי זה ששומרים על הלא תעשה, לא עושים לא תעשה, וכן עושים כן תעשה, רמח מצוות תעשה, אז זה מה שכתוב פה. שהן הכל בצומח וחי, וזה ברור, צומח מה זה, צומח נתתי לכם דוגמה, צומח זה שני תפוחים, אחד אורלה ואחד בסדר, מאוסר, והפרישו ממנו תרומות ומעשרות, ואפשר לאכול אותו. אז זה בצומח. בצומח יש, בצומח יש כשר ולא כשר, יש מותר ויש אסור, ובחי מה זה אותו דבר חי, תרנגולת הזאת היא כשרה או לא? יכול להיות שני תרנגולות בדיוק חיו יחד, נולדו אפילו מאותו אמא, מאותה תרנגולת, ועם כל זה, זאת לא נשחטה כמו כשר, או זאת יש בה איזה שרח בריאות, או כל מיני דברים שפוסלים אותה, אז הנה בצומח וחי, אז הרמח מצוות תעשה, ושעשה מצוות לא תעשה, זה בצומח וחי, שנתגשם בקליפת נוגה, הרי כל העניין של קליפת נוגה הוא ש... אם זה תרנגולת כשרה, זה הטוב שבנוגה, ואם תרנגולת לא כשרה, זה הרע שבקליפת נוגה. אז אם אנחנו מברכים על תרנגולת ששחטו את הכשר וכיסו את הדם, וכל הדברים עשו, והמליחו אותה, והדיחו אותה, כל הדברים שצריך לעשות, אז אנחנו לוקחים את הטוב שבנוגה, מעלים אותו למעלה לעולמות העליונים. אבל אם חלילה,
יטרפה התרנגולת הזאת, לא רק שלא מעלים אותה למעלה, אלא שמורידים את הטוב שבה, שכרגע נמצא בקליפת נוגה, מורידים אותו לשלוש קליפות הטמאות. אז כל זה לא תעשה וכן תעשה, זה הכל בצומח וחי, שזה הכל בקליפת נוגה, מה ששייך לנו לברר. בירור זה הכל בחוכמה דווקא, שהוא שמה. אז התורה היא זאת שמבררת, למה? כי היא אמרה, למה? כי היא אמרה לנו, התפוח הזה לא תאכל, והתפוח הזה כן תאכל, והיא אמרה לנו, התרנגולת הזאת כן תאכל, והעוף הזה לא תאכל. למה? ששם מה הוא המברר לשם בן. בן זה שם של 52, כידוע. ואומנם הכוח ועוד לשם מה, דתורת הנגלה לנו למצוות לברר לעץ הדעת. אז איך אנחנו מבררים מה הכוח והעוז לשם מה לעשות את זה? על ידי התורה נגלית לנו במצוות, הנה התשובה, איך אנחנו מבררים ואיך אנחנו עושים את הטוב בעולם, על ידי המצוות. אתם רואים גם את הסמן שלי או לא? אני מראה עם סמן, את החץ, אתם רואים גם את החץ? לא, אני לא יכולה לראות כי זה בטלפון וזה מאוד קטן, אפילו אם אני הופכת את הטלפון לרוחב, גם אני לא רואה. גם בטאבלט לראות את השיעור. טוב, נמשיך. לא, אין לי וואטסאפ בטאבלט. לאחר מכן ביוטיוב, כן. לא, גם את פשוט מורידה את הזום לטאבלט, ואז יהיה לך. גם אפשר? בטח. נו, למדתי. בסדר. זהו הכל מכוח... זהו הכל מכוח עליון דחוכמה אלעד את תורה דורייתא נפקת משם. אז איך מבררים ואיך עושים טוב בעולם הזה ואיך מתקנים, הנה כתוב כאן, זהו הכל מכוח עליון דחוכמה אלעד את תורה דורייתא מחכמה נפקת על ידי התורה. ואין דרך אחרת לברר את העולם הזה. זאת הדרך היחידה. כמו שכתוב תנו עוז לאלוקים, ואין עוז אל התורה, מה זה תנו עוז לאלוקים? זאת אומרת, איך אנחנו מברר, שם אלוקים זה בגימטריה הטבע, איך אנחנו מבררים את העולם הזה שנברא על ידי אסתר של שם אלוקים, על ידי העוז שבתורה, אין עוז אל התורה, איך מבררים את השם אלוקים? תנו עוז לאלוקים, על ידי, אין עוז אל התורה, תנו עוז על ידי העוז של התורה, אנחנו מבררים את העולם הזה. כמו שכתוב, הוויה עוז לעמו ייתן, שהשם נתן לנו את התורה, על מנת מה? על מנת שנברר, על מנת שנתקן, כן, רק עכשיו אני רואה, ברוריה, את רוצה שאני אגדיל את הכתב במסך? רגע. לא, ברוריה אמרה לי שאני יכולה להגדיל את הכתב במסך. שאני יכולה להרחיב אותו, אבל אם אני מרחיבה אותו, אז חצי מזה הולך לאיבוד, אז אני קוראת חצי שורה. הבנתי. אני צריכה ללכת ל... טוב, אז תעבירי את זה לטאבלט, ואז זה יסתדר. כן, כן, אני בעזרת השם אשתדל להוריד את זה בטאבלט, כי הוא מלא, כן. כתיב חגרה בעוז מתנה, מה חגרה בעוז? זה התורה. זה התורה, עוז, אמרנו אין עוז אל התורה. כידוע, והיינו עוז דה תורה שלמעלה, שמתאחדת בעצמות חוכמתו. זה מה שנותן לנו את הכוח לברר את העולם הזה. כמו שכתוב, ויהיה אצלו אמון ממש כולה. ועל דרך הנעל, במשל גזירות המלך, שהחוכמה שבציווי זה נלקחה מעצמות חוכמתו. למה החליט הקדוש ברוך הוא שככה יהיה מצוות תפילין, ציצית? מאיפה זה נלקח? מעצמות חוכמתו. עצמות חוכמתו, אין לנו שום השגה מה שזה. והיינו עצמות חוכמתו שבתורה, שהיא ראשית חוכמתו לעצמו. אז אם זה ראשית חוכמתו לעצמו, שאנחנו בני אדם מוגבלים ונבראים,
אז אין לנו שום השגה במה זה עצמות חוכמתו, ולמה שיינבך רוצה שיהיה תפילין. היום אין לנו בזה השגה, אבל עתיד לבוא מתי, בתחיית המתים, כן יהיה לנו בזה השגה. ופירוש אורייתא מחוכמה עילאה זו נפקת, אז זה החוכמה עילאה שאנחנו כבר מדברים עליה כמה שיעורים, שזה, מי זה החוכמה הזאת? זה חוכמתו, עצמות חוכמתו שמתלבש בתורה. אז זה מתלבש בתורה, חוכמה עילאה של השם יתברך, חוכמה עילאה זו נפקת ויוצאת לחוץ דווקא, איך היא יוצאת? שחוכמה עילאה דתורה של מעלה, יצא למעלה לחוכמת אותה דתורה הנגלית לנו, אז התורה הנגלית לנו היא חוכמת אותה, ועצמות חוכמתו זה חוכמה עילאה, שממנו בא כוח ועוז לתקן לעץ הדעת, אז ממי בא? מעצמות בא הכוח לתקן. ואיינו לברר לחוכמת אותה שבמעשה בראשית, שמלובשת בעץ הדעת טוב ורע, עוברים דף, וכנ"ל בפירוט לעשות לתקן, אז הוא חזר על עצמו, אדמו"ר האמצעי, שכל זה בשביל לעשות, בשביל לתקן. ומשל מי שחוכמתו עמדה לו לתקן טעות וקושייה, נגיד מישהו לומד איזה סוגיה בגמרא, והוא טעה, כן? ואחרי זה הוא לומד עוד סוגיה, ופתאום הוא רואה שזה לא מתאים, מה שהוא הגיע שם למסקנה, ומה שפה, אז זה לא מתאים, אז הוא חזר לשם ותיקן את הטעות שלו. אז זה לעשות ולתקן, הדוגמה שהוא נותן זה לא כלי שנשבר, אלא קושייה שהייתה לו בגמרא, והוא תיקן אותה, וכנ"ל שבזה דווקא ניכר עוז וכוח חוכמת לימודו לעצמו. מתי מתגלה כוח חוכמתו? מתי מתגלה כוח חוכמתו? מתי ניכר עוז וכוח חוכמתו? דווקא שהוא מתקן את הטעות. אם הוא למד משהו ונשאר בטעות שלו, לא מתגלה כוח חוכמתו, הפוך, לא מתגלה חוכמה כל כך. אבל אחרי שהוא גילה שהוא טעה בסברה של, או בקושייה שהוא למד בתורה, ואז הוא מתקן את זה, רק אז מתגלה כוח חוכמתו, בתיקון מתגלה, הבנו למה זה קשור, כי זה כל העניין הוא לתקן. והן הן ההלכות של תורה שבעל פה, דווקא שורשן בחוכמה אלה שבתורה שלמעלה, ויצאו למטה בחוכמת התאה דמעשה בראשית לברר ולהפוך, זאת אומרת שכל היגיעה בהלכות שבתורה, זה מגלה את השורש בחוכמה הילאה, אבל זה מה שזה מתגלה בחוכמת התאה דמעשה בראשית, שהתכלית של זה זה לברר ולהפוך את הרע לטוב, שנקרא, כן, חולה ודל, שנקרא עמל תורה, זה עמל תורה, בירור ההלכות, ופירוש תורה עצמה היינו בחוכמה אלאה שבעצמו, ועמל תורה היינו מה שבא כוח ועוז בחוכמה שבתורה שבעל פה, לברר ולתקן, אז הוא חוזר על זה, שמה שהתורה שבעל פה על ידי בירור הלכה, על ידי זה מתקנים את הטוב ורע פה בעולם הזה. ונעוץ תחילתן בסופן, מה זה תחילתן בסופן? מי זה תחילתן? חוכמה אלאה. מי זה סופן? חוכמת התא. אז רואים שעל ידי בירור, ההלכות שבתורה, שזה מאיפה זה חוכמת הטעם, מאיפה זה יוצא, זה יוצא מחוכמה עילאה, אז ברגע שהוא בירר, אז זה נעוץ תחילתן בסופן שלה, זה כל עיקר חוכמה עילאה דתורה של מעלה, שירדה למטה בחוכמת הטעה דתורה, הנגלית לנו חולה, יש כתוב ויהיה אצלו אמון, מה זה אמון? אומן, אומנה, אומנה זה אומן, במי שתורתו אומנותו חולה, אף על פי שקדמה לעולם, אז רבי שמעון בר יוחאי, רבי יהודה נשיא, היה תורתן אומנותן, ולכן הם לא היו צריכים להתפלל. קריאת שמה אמרו, כי זה מצווה בפני עצמה, אבל להתפלל הם לא היו צריכים. רבי יהודה נשיא התפלל פעם בחודש, רבי שמעון בר יוחאי שנים לא התפלל, כי תורתו אומנותו. אף על פי שקדמה לעולם, היא נותנת כוח מאוד, שבא בהתלבשות בחוכמת התאה דתורה, לברר עץ הדעת, והכל אחד ממש, ולא כדי לאל, שגם בחוכמה אלה, בחוכמת התרד התורה, יש רקי המפסיק חולה. אין שייך רקי להבדיל רק בין חוכמה אלה, וחוכמת התש מעשה בראשית. אז זה למדנו לפני כמה שיעורים, שכל העניין של הרקי הזה בשביל שיהיה עולם. ושמה זה מבדיל בין חוכמה אלה, וחוכמת התש מעשה בראשית, אבל לא בין חוכמה אלה, וחוכמת התש שבתורה, בזה
אין רקיע מפסיק, מטעם הנעל, אבל מי שמתחכם לתקן, אז מה קורה? מה קורה? מתי אתה יכול לתקן? מתי שאתה ענב? אז איך אתה מתקן? מי שמתחכם לתקן דבר אף על פי שמשפיל את עצמו ביותר, מה זה השפלת עצמו? זה ענבה. אבל אין זה... הוא מכיר בטעות. כן. אבל אין זה שפלות כלל, אלא אדרבה, לא רק שזה לא ירידה ושפלות, אלא הפוך. בדיוק. אילנה, בדיוק. זהו עיקר כוח חוכמתו שעצם שבא לידי גילוי בתוקפו, יותר משיתחכם במושכלות עמוקות לעצמו כעניין, החוכמה תחיה בעליה. אז מתי החוכמה תחיה בעליה? כשהוא מתקן. אם הוא למד ונשאר בטעות שלו, אז זה לא רק שהוא לא מתקן, הוא מקלקל. אבל אחרי זה הוא פתאום, טעיתי, אז הוא מתקן, אז זה החוכמה תחיה בעליה. וזהו הטעם דמי שתורתו אומנותו פטור מן התפילה. למה? זה התפילה, בחינת העלה, לגרום המשכות. אז התפילה היא זאת שעושה וגורם את המשכות. רק רגע חברים, יש רעש. אז התפילה עושה העלאה לגרום המשכות, וזה, מה זה המשכות? שאתה מתפלל למטה, ריבונו של עולם, שלח רפואה שלמה לחולה הזה, אז הקדוש ברוך הוא עונה לתפילה שלך והוא מבריא, אז אתה העלית מלמטה וגרמת המשכות של רפואה מלמעלה. זה רק בחינת המשכת חוכמה הילאה וחוכמת התא, לפי אופן העלאה בלבד, כתלמיד המחכים את רבו, אבל פה נותן, בשאלותיו, פה נותן דוגמה אחרת, דוגמה אחרת שהתלמיד שואל, והרב מתחכם יותר, מכל מלמדה השכלתי ומתלמדה יותר מכולם, למה? כי השאלות של התלמיד מחדדות את התשובות, ואז הרב יכול לעמוד, להחכים יותר מזה, שלפי אופן השאלה, כך התחכם להשיבו. אבל... האמת, זאת האמת באמיתה, כמה שלמדתי מהתלמידים שלי. יפה. אמת באמיתה. אבל... מתגעגעת. אבל בחינת התיקון דשם מה לברר בין מלמעלה למטה, בלי עלת מן מזה, הרבה שהוא מתקן לפי עצם כוח חוכמתו ממש כמו שהוא ודל. אז כל אחד לפי כוחו מברר את מה שחלקו בעולם לברר. עד כאן להיום, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו משיח צדקנו ויגלה. אמן. בגאולה השלמה. עכשיו, עכשיו, היום.